בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל המתוק שנמצא כאן, אצל מתן המתוק בבית ואשתו, שבעזרת השם המשפחה הזאת כולה, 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 תדע בשורות טובות, צמחות, ישועות ונחמות מעתה ועד עולם, אמן ואמן. ככה באמת אחרי איזה כמה דקות ארוכות שפה דנו קצת על הלכות סתם, על קצת מעניינים שקשורים למזוזה ולהלכות שקשורים אליה, קשורות אליה. אז ככה קצת מוסר לבית, כותב הספר דרכי מוסר, הוא מביא שהכי חשוב בבית זה לדבר דברי מוסר. הוא מביא ראיה למה. הוא אומר כשם שבכל בית תמצא בית הכיסא, ככה צריך למצוא בכל בית גם כיסא לשבת עליו לדבר כבית הכיסא, כבית המדרש. זאת אומרת, יש גרא הקדוש באבן שלמה, הוא מביא עניין ארוך מאוד בעניין הזה. הוא אומר, בכל בית ימצא בית הכיסא, בכל בית יש שירותים. יש כאלה הם עושים שירותים אפילו בחדר שינה. יש כאלה הרבה שירותים בבית. הוא אומר, חובה, למה? אדם מתפנה שם, אדם מפנה את כל הפסולת שלו. אדם, אם לא היה לו בית הכיסא חס שלום, היה משתגע, היה מתפוצץ, היה מגיע למצב של למות מזה, כאב מזה. אומר, כשם שיש בית הכיסא בבית, ככה צריך להיות בית הכיסא בכל בית. מה הכוונה? צריך להיות לשבת, שיהיה כיסא לשבת ללמוד בתורה. מה בעיקר מוסר? למה? הבאתי את זה בכמה שיעורים ארוכים שלי, גם אצלי איפה שאני ככה מלמד, וגם בכלל בשיעורים, שהגר"א הקדוש מביא כמה וכמה וכמה מקורות איפה כתוב בית הכיסא. ויש הפתעות שהרבה כתוב על בית הכיסא בתורה. פעם אחד כל המעריך בית הכיסא מעריכים ימיו, ופעם השנייה לא יתרחק מבית הכיסא כתוב, פעם שלישית אמרה מטרונית אחת, אמרה לו למה אתה כזה יפה, זוהר, כולך כזה נראה, השתבח שמולד, אמר לה כי בדרך לבית המדרש אני עובר ב-24 בתי כיסאות. אומר אני בדרך שאני הולך לאיזה עבודה, לאיזה מקום, אני עובר 24 פעמים בבית הכיסא. ועוד גמרות ארוכות מאוד על עניין בית הכיסא, לא היה מתרחק רבי מבית הכיסא, בכל מקום שאתה הולך ודאג שיש שם בית הכיסא כתוב, מלא פעמים כתוב בגמרא בית הכיסא. מה הכוונה? בפשט זה שירותים. איפה שאתה לא הולך שיהיה לידך שירותים. לאן שאתה נוסע עדה שבדרך יש שירותים. איפה שלא תגור שיש שם שירותים. איפה שאתה לא הולך אל תתרחק מהשירותים. כמה פעמים נכנסת לשירותים? תאריך בזמן של השירותים. כאילו בפשט זה מה שמבינים. אומר הגר"א הקדוש, נכון, לא מוצאים את הפשט, לא מוצאים את הפשט מחס שלום. אנחנו רוצים להביא את הסוד בפשט, סוד בעניין. מה הסוד בעניין? אומר, מה הפעולה של בית הכיסא? להוציא מהאדם את הלחץ שיש בו, את הפסולת שיש בו, את המתח אדם בלי שירותים, אפילו לעשות 10 שניות שירותים קטנים. הוא יכול להתפוצץ מזה, הוא פתאום שהוא משחרר את הנוזדים האלה מהגוף, אחרי שהוא היה בשירותים 10 שניות, הוא מרגיש תחושת הקלה. חס שלום אדם שלא, יש לו עכשיו שירותים לעשות, והוא לא נכנס שירותים, חס שלום הוא בכעס, הוא בעצבים, זה מכביד על הבן אדם. שירותים זה לשחרר את כל הפסולת, את כל הרעלים. אומר ככה גם שיעור מוסר. לשחרר את כל הפסולת והרעלים. לכן, לאן שאתה לא הולך, תלמד מוסר. אתה בדרך לעבודה, שמע שיעור מוסר. כמו בית הכיסא בדרך. אתה הולך איזה מקום שיש שם מוסר. אתה נכנס לשיעור תורה, תאריך שם. אל תקצר. כשאתה בא לאיזה מקום, חפלה, אתה נשאר כמה שעות. כשאתה בא לשיעור תורה, חצי שעה זה יותר מדי. לא, שב שם. תאריך בית הכיסא. זה המוסר, להאריך במקום שיש בו מוסר. מה זה בית הכיסא? כל שיעור מוסר מוציא ממך את הפסולת, את הרעלים שבך, את הכעסים, את העצבים, את המתח שבך. בשביל זה יש שיעור מוסר. להוציא את הרעל שבגוף, בנפש של האדם. אז היום ככה בבית המתוק והקדוש הזה של משפחת מחלוף, שהקדוש ברוך הוא את כולכם יברך, אני אומר את זה גם פה, אני אומר את זה. זכיתי שבאמת בזכות כל משפחת מחלוף, אם זה נדב, אם זה מתן, אם זה ירון השותף, וכל מי שקשור אליהם, שכל סיבוב שאני עושה בהגה ובגלגל, בכל הארץ, ברוך השם, 80-90 אלף קילומטר בשנה, אני לא יודע אם נהג מונית רואה מוסך כמוני. אם נהג מסעית רואה מוסך כמוני, ואני יש לי מוסך, כמו שאדם חייב בית הכיסא, אני יש לי מוסך צמוד, יש לי מוסך שתמיד אני
מה שאני צריך, כל מה שאני צריך, באמת, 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 נותנים לי לצאת עם חיוך ולדרך, לדרכים טובות בעזרת השם. אז קצת מוסר להקדמה שהבאנו. תהילים, קיט, קוף יוטט, שכל המזמור הזה הוא מזמור נכבד מאוד, חיבר אותו דוד המלך עליו השלום. כל המזמור הזה יש בו דרך ארץ, תורה, עדות, פקודים, מצוות, האמירה, דיבור, משפט, צדק, חוקים, כולו מלא מוסר לעבודת השם. והוא כותב, אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם. אומר דוד המלך, אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם. מי זה בעצם אשריהם? למי דוד אומר אשריך? אומר אשרי תמימי דרך, אשריהם של אותם תמימים שהולכים בדרך השם. מי זה התמימים האלה? קשה להגיד גם בדור שלנו כמה תמימים יש. כבר אין תמימות. שנית, כמה כבר תמימות בעבודת השם יש היום? מעט מאוד. אבל דוגמה טובה לתת לפחות מהחיים שלנו, שאני מסתכל על הסבתות שלנו, רבנו הם עבדו את הקדוש ברוך הוא בתמימות. הם עבדו את השם יתברך בתמימות. אתמול הייתי בבית שמש. הרב יונתן שם ארגן ערב להתרמה, לבניית בית כנסת בבית שמש. והגיע הרב שמעון פרץ, איש נחמד ומתוק, איש שעושה שמח. אני אתמול אישית, חצי שעה ממנו, התענגתי ממנו, שמחתי. אז הוא אמר לי שאצלם המרוקאים, הוא אומר, שקצת ילד היה חולה, אז ישר תפילות. לא רופא, לא מה אכלת, לא למה זה קרה, קודם כל תפילות. השם יברך אותך, והשם ייתן לך, ויהיה בריא, והכל יהיה בסדר, וישר תפילה ואמונה. עבדו את הקדוש ברוך הוא בתמימות. תמימות כזאת שאתה אומר, היית בא אומר לו חס שלום, אין אלוקים, הוא היה מתרחק ממך, או בועט בך, או לא, הוא מתרחק ממך. לא, אתה היית סכנת נפשות, למה? הכל היה תמימות, היו עובדים את השם בתמימות, היו עובדים את הקדוש ברוך הוא בתמימות, היית רואה צדיקים של פעם, היו הולכים ברחוב עם בגדים של אדם פשוט, למה? שלא יזהו אותי, שלא יקראו לי רבה, שלא יעשו לי כבוד. היו הולכים, משחקים ילדים, גולות, צדיקים. היו שואלים אותו, מה לך ולגולות? היו אומר להם, מה זאת אומרת? מה, אנחנו בני אדם, אנחנו, במה כל העבודת השם שלנו? בלהיות תמימים. להיות, אם ילד תהיה, אני מכיר היום, סליחה שאני אומר את זה, אני מכיר היום, אנשים פרופסורים הולכים עם הילדים שלהם לטייל, אז הוא מדבר לצלו בצורה כאילו זה איזה עובד במחלקה שלו. אומר לו, לא, אתה לא תאמר לי שלא. אם אמרתי לך שכן, כך יהיה כאן, שמעת? יש פה אחד שמטיב ונותן כללים, וזה אבא, וזה אני, דוקטור שפיצר, דוקטור פליצר, דוקטור, הייתי אומר, דוקטור מנגלה. אני לפעמים רואה אנשים, מחילה שאני אומר את זה, רבנים יוצאים עם הילדים שאתם לטייל. אז הוא יוצא בתחפושת רבנית, כן, סליחה שאני, כן, חס שלום. אז הילד מרגיש שהוא יוצא עם הרב, הילד צריך להרגיש שהוא יוצא עם אבא שלו. אני מודה ומתוודה שאני יוצא עם הילדים שלי, אני יוצא לבוש כמוכם, ברגיל. אני יוצא עם הילד שלי, אני רוצה שעכשיו יהיה לו אבא. לא צריך שיהיה לו אברך, לא רוצה שיהיה לו עכשיו רב. אני רוצה שיהיה לו אבא, שירגיש. עכשיו, אבא שלי הוא לא הרב רונן, הוא אבא שלי. כשאני בא הביתה, דבר ראשון שאני עושה, אני מוריד את כל הבגדי העבודה. למה? עכשיו יש לי ילד שצריך אותי. יש לי אישה צריכה אותי, יש לך שלא צריכה רב. היא צריכה אבא, היא לא צריכה מרצה, היא לא צריכה דרשן, היא צריכה גבר. לכן, כשאדם מובד את הקדוש ברוך הוא, מי אשרי? אשרי אתם ימי דרך. ההולכים בתורת השם. יש תורה לקדוש ברוך הוא. כל התורה הזאת זה להיות בן אדם, להיות אדם פשוט, להיות אדם תמים, לעבוד את הקדוש ברוך הוא בתמימות, בפשיטות. לפעמים אני רואה אנשים, היה לו שבאמת, חס שלום, לא, אני תמיד מנסה לחפש את הטוב. אני אף פעם, יש כאלה, מחפשים רק את הרע. הוא ייקח איזה משהו יפה, והוא יוצא ממנו את הרע. למה? אז יש כתות, יש כאלה כתות של אנשים רעים, שהם תמיד מחפשים משהו רע במה שקרה. וואלה, בית כנסת, תפילה, כולם עטופים, תלית, תפילין, לא יודע. איזה תפילה מעומק הלב, אנשים בוכים שם. לא יודע, פתאום הוא ראה איזה תמונה בבית כנסת.
ראית איזה בית כנסת? איזה תמונה? איך הם מתפללים שם? עבודה? מה? אולי בטעות, אולי בא לבית כנסת, הגבאי לא ידע שיש את התמונה הזאת. אולי מה שהוא יודע על התמונה ואתה יודע, זה שני ידיעות שונות. לא. הבית כנסת של קטע של איזה אימך ש... למה אתה לא מסתכל על זה שבאו להתפלל? שעטופים בתלית, כולם כנישת אחדה, תפילה מעומקה דליבה, מחפשים תמיד רע. משהו לא בסדר. איפה היה לא בסדר? אתה בא, כמו שאני אומר, פעמים אתה בא לאיזה מוסך. אתה בא למוסך, אתה מקבל את כל השירות שיש בעולם, הכל טוב. חס ושלום, קרה שאיזה פלסטיק לא יחזירו לך. הוא לא מסתכל על הקפה שהוא שתה, על השירות שהוא קיבל, על ההנחה שעשו לו, על החיוך שנתנו לו, על זה שטיפלו בו, על זה שהאוטו תקין, על זה שהתקלה, נפטרה התקלה. מה הוא מסתכל? על הכלב לא יחזיר לי את הפלסטיק. למה? אנשים תמיד מהכל, מה מחפשים? את הנקודה הרעה. את הלא בסדר, את מה חסר לי. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה כמה איבדנו תמימות. היום כל דבר חוכמס. מפעיל, עכשיו היה לי שיחת טלפון, מישהו התקשר אליי. אני חבר של גיסך, אמרתי לו מה הצדיק שלי. אמר לי, תראה זה וזה, ככה וככה וככה. יש לי מישהו במשפחה שלי, במשפחה של האישה שלי לעתיד, שאבא, הסבא היה גוי. ספק, אבל מישהו היה גוי. תראו מה, בסדר. לא, אבל בתורה כתוב שלפי לפני, ואמרתי, חוכמס, צדיק. התקשרת אליי, אתה רוצה לשמוע את התשובה שלי? מרן בית יוסף שולחן ערוך כותב, יהדות לפי אישה, לפי האימא. אם כל הדורות האימא יהודיה, כן, כל הדורות, אבל כתב, אתה צדיק. יש, אתה כפוף לשולחן ערוך. אתה כפוף להלכה היהודית. אם אתה רוצה לסתות ממנו ולחפש חוכמות, זה יש מלא כתות. אל תהיה כת. התקשרת אליי, תקבל תשובה. התשובה אחת. לא משנה איזה אבא היה בדרך, לא, אבל אמרו לי שיש פגם. צדיק, אתה צודק. אמרו לך שיש פגם. אני מכיר בן אדם, אבא שלו ערבי, אמא שלו יהודיה, יש לו אהבת השם, אהבת יהדות, אהבת רבנן, עושה מהלב תפילות בזמן, שבת כלחתה, מענג אנשים, תורם, נדיב. אני מכיר ילד, שני ההורים שלו יהודים, והוא כופר שונא השם. מה השטויות האלה? יש פה אחד שיושב ואין בו פגם? יש פה אחד שאין בו פגם? לא הבנתי. אתה מחפש כל הזמן פגמים? את המשהו לא בסדר? יש לך אישה טובה ביד? כן. כל האימהות, כל הדורות יהודיות? כן. אז מה אתה מחפש מה לא בסדר? יש טבע רע באדם. זה אנשים שלא הולכים בתמימות. תמיד לחפש משהו לא בסדר. תמיד לחפש את המשהו לא בסדר. איפה הלא בסדר? אמר, אני חפץ חיים. היה נכנס כל פעם לפני שיעור לשירותים. למה? היה אומר, שירותים זה מקום לא צנוע. שירותים זה מקום מוצנע, זה מקום לא נעים, מקום של פסולת, ריחות. אומר מרן חפץ חיים, והייתי נכנס רק כדי להוריד מכבודי. רק כדי שיגידו, הוא לא אלוקים, גם לא יש שירותים. ככה, היו עובדים את השם בתמימות. היו הולכים, רבי נחמן היה משחק בשפה שלנו, היה משחק בקוביה עם התלמידים שלו, היה משחק את המשחקים. היה אומר להם, זה דרך השם, תמימות. אני לא רוצה שיעשו כבוד לכובע. אני לא רוצה שיעשו כבוד לז'קט. אני רוצה שיעשו כבוד לאדם, שלפני הכל הוא בן אדם. על זה אומר דוד המלך, אשריתם ימי דרך, ההולכים בתורת השם. מה זה תורת השם? אמר הלל הזקן, אמר, מה ששנו עליך, אל תעשה לחבריך. זה כל התורה. התורה זה דבר יפה, התורה זה דבר מהיר. התורה זה הארת פנים. תורה זה דרך ארץ. מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. כמה צריך לדבוק בזה? לדבר, אתה מדבר עם אנשים? לצערי. ואני אומר את זה בצער גדול. אנשים לא מעריכים את הדברים הפשוטים. אנשים לא מעריכים אנשים תמימים. אנשים רואים בתמימות טיפשות. אנשים רואים בתמימות הפסד. הם רואים בתמימות אדם מפגר. הם רואים באדם תמים לא נורמלי. אנשים יותר מעריכים את החוכמס, את אלה שיושבים בכבד, את אלה שקשה להשגה, את אלה שאתה רואה אותו שהוא מלא ונפוח בצועה של כבוד. אנשים מעריכים את זה. כשאתה יורד לעם, הרי משה רבנו, אם תשים לב בהיסטוריה היהודית, כל רבותינו הצניעו את עצמם. הרי תראה, יש ספר, רבנו, יש ספר...
של הגאון מווילנה, אבן שלמה. והוא מביא הרבה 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 מוסר ממשלה. שימו לב, הרבה ממשלה יש שם. יש לו גם, בכלל, על כל משלה יש לו את הפירושים. והוא מביא דבר יפה. הוא אומר, מי חשוב? היד שמניחה תפילין, או היד שמונח עליה תפילין? איזה יד יותר חשובה? וואלה, ונדב יכול לענות על זה עכשיו, מה זה טוב, השתבח שם מולד. הוא שמאלי. זה שמונח עליו. שיד מונחת על התפילין. זה שמונה, לא יד, נכים על התפילין. אוקיי. אתה אומר, היד שמונח עליה התפילין היא הכי חשובה? היד שמניחה בתפילין. אם אין לי יד, מה, מישהו מניח עליו, נכון? אבל ענית על זה עכשיו. אם אין לי יד, אז אני לא יכול להניח לעצמי תפילין. לא, אני לא מדבר על היד שמונח עליה. לא, אין לך ידיים. אה? אין לך ידיים. אם אין לך יד, איך תניח על עצמך? יש לי יד? לא. היד שאני מניח לי, אין לי אותה? לא. חס שלום, חס שלום, חס שלום, אל תגיד ככה, חס שלום. אני אניח. כולם אניח. חס שלום, שתמיד יהיו לך. אפילו ערבי לגניח. שלכל ישראל יהיו שני ידיים תמיד בעזרת השם. גם אמנון מניח כבר. שתי ידיים שיהיו לכולם בעזרת השם. אני אגיד לכם מה. על יד שמקבלת יותר כבוד אצל הקדוש ברוך הוא, זה היד שמניחה את התפילין, לא שמניחים עליה. למה? זה נקרא מעשה. יש מעשה ויש עושה. אם לא היה את היד הזאת, אפשר להניח. לכן השאלה, למה מניחים על יד שמאל תפילין, זה לא כי זה על יד שמאל. כי את כל הפעולה, מי עושה? יד ימין. בחיים, זה שפועל, הוא יותר מזה שפעלו עליו. זאת אומרת, אנחנו היום מסתכלים, היד עם תפילין. המבט האלוקי, זה מה, מי הניח את התפילין. זה מי יכין את התפילין, מי תרם את התפילין. זה שהנחת, אתה חייב להניח. אבל מי זה שעזר, מי זה שעשה, מי עשה את הפעולה, זה החשיבות הכי גדולה. ושים לב, ככה זה, יש לי שיעור שאני מכין אותו, הוא כרגע במגירה, בעתיד לבוא, אני נדרוש אותו. זה שיעור שנקרא, העושים ואלה שמרים שעשו. יד ימין כביכול נשארת ריקה. יד שמאל מלאה בתפילין. אבל זאת לא הייתה יכולה בלי זאת. ככה זה גם בחיים. בחיים דע לך, יש את אלה שבסופו של דבר מקבלים כבוד, ויש את אלה שמגיע להם כבוד. אתה יודע, אני אומר את זה הרבה פעמים בכדורגל. בכדורגל, מי השחקן בדרך כלל שהוא הכי הכי מרעיב? זה שהביא את הגול, או זה שעשה סללומים, עבר את כולם והכין להוא לשער ריק? הנה, אני אתן דוגמה, אני לא אוהב להגיד את השם שלו, אבל צריך. אתם יודעים מה? אני לא אגיד את השם שלו. לא צריך. שתדעו לכם, כל שחקן שנחשב לכל הדורות אי פעם הכי טוב, זה לא השחקן שכבש הכי הרבה. אולי הוא מלך השערים. אבל השחקנים הכי טובים בעולם, זה היו שחקנים שעשו את כל המשחק, כמו מסי, מרדונה שהיה... ועוד שחקנים כמו פלא, שחקנים שהם עשו, שחקנים שעשו את המשחק. זאת אומרת, שהיית רואה אותם, שהוא מכניס אותך להרחבה, משאיר אותך מול שוער שער ריק. זה הגדולה. אתם יודעים, אני סיפרתי את זה באיזה שיעור שלי, אני לא זוכר אם זה היה אנצ'לוטי, לוקה אנצ'לוטי או משהו, לא זוכר מה השם שלו, מאמן איטלקי. איטלקי, הוא אמר, אני יחתים, לקח קבוצה קטנה, ולקחו לבריאות. לבריאות. הם לקחו אליפות באותה שנה, ומשם הוא נהיה המאמן הגדול של כל הזמנים. והוא החתים שחקנים, ריח מחתים שחקנים, חוזה, ויש בונוסים. מענק חתימה, שער. הוא עשה חוזה שנתן מענק חתימה, נעשה את החוזה השכר חודשי, ועשה בונוס שווה לו פרמיה של למי שמבשל. על כל בישול, השחקן שמביא גול מקבל $1,000, מי שמבשל $5,000. הוא אומר, ככה לקחנו אליפות. כולם רוצו לבשל אחד לשני. כולם רוצו לבשל. למה? מה כתוב? אשרי תמימי דרך, הולכים בתורת השם. אתה הולך בתורת השם? לך בתמימות. לך בענווה. לך בפשטות. תהיה בן אדם. כל התורה זה להאיר פנים. להיות תמים עם השם. תהיה תמים עם השם אלוקיך. תהיה תמים. תהיה תעבוד בתמימות. זה מוסר גדול לחיים. אומר דוד המלך, אשרי נוצרי עדותיו בכל לב ידרשו. מי אשרי השני?
אשרי נוצרי עדותיו. מה זה עדותיו? מה זה עדות? מה זה עדותיו? מה זה עדותיו? מה הפירוש של עדותיו? חוקותיו, מושפטיו. העדות של הקדוש ברוך הוא. מה אומר דוד המלך? אשרי נוצרי חוקותיו, עדותיו, בכל לב ידרשו. שאתה יודע עכשיו שיש איזה חוק של הקדוש ברוך הוא, הלכה של הקדוש ברוך הוא, מה צריך לעשות? בכל לב ידרשו. אז יש איזה כמה פירושים. ידרשו, הכוונה, דרוש את זה לרבים. תלמד תורה לאחרים. והכוונה השנייה, יש כמה כוונות, ידרשו, הכוונה, דרוש מהקדוש ברוך הוא, שהחוקים שלו וההלכות שלו, יהיו נצורים תמיד בלב שלי. אבא, שתמיד יהיה נצור בליבי, בכל לב, שהחוקים שלך. עכשיו אני אראה איזה, לא יודע מה, מאכל, ממש טעים. כולם אומרים טעים, אבל מה אני יודע? ספק אם זה כשר. אבא, אני רוצה ש... לבריאות. אני רוצה שבלב שלי, אני רוצה שבלב שלי הדבר הזה יהיה, אין ספק, אבא. אתה אמרת אסור, אסור. אתה הולך לאיזה מקום, אתה אומר עכשיו, נכנסתי לאיזה מקום, שהקדוש ברוך הוא לא אוהב שנכנסים לשם. אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, שמה, אני, מה אני אעשה, מה לעשות, אבא, אין דבר, אבא, תבין אותי, אבא, אין ברירה, אבא, לפאפילה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תתפלל אשרי נוצרי עדותיו, בכל לב ידרשו. אני למקום הזה לא הולך, אבא. למה? אני בלב שלי. אתה לא אוהב את המקום הזה? איך אני אוהב את המקום הזה? תראו, יש לי מחר דרשה על יום הזיכרון. יום הזיכרון לחיילי צה"ל ומערכות ישראל שנפגעו בפעולות איבה. כן, בסוף הארץ. וזה אחד הימים הכי קשים מבחינתי. אני מאוד אוהב את חיילנו, את חיילי צבא הגנה לישראל. ולבוא לדרשה כזאת, זה... אתה יודע שיש באותו יום אנשים שאנחנו מתאחדים ביום הזה. אבל יש אנשים שכל יום בשבילהם זה אבדה שאיבדו ילד. שהם כל יום זה יום הזיכרון בשבילהם. אבא לא יכול לשכוח, אי אפשר. ואני ככה, בהכנה לשיעור מחר, אמרתי לעצמי, תראה מה זה. אמרתי, תראה, אנחנו בתור בני אדם בעולם הזה. כן, כל אחד והדעה שלו, כל אחד והפרצוף היפה שלו. אמרתי, תסתכל, הקדוש ברוך הוא, אין פרצוף ואין דעות שונות, יש לו דעה אחת. חוק אחד. הוא אומר, וחוק אחד, אנחנו לא יכולים לקבל לעצמנו. אז איך אפשר לקבל חוקים של אחרים? זאת אומרת, זה יש לו דעה משלו, זה יש לו דעה משלו, זה יש לו דעה משלו, זה יש לו דעה משלו. הוא אומר, דעה אחת של מלך, מלכי המלכים, אתה לא יכול לקבל. איך אתה רוצה לקבל דעה של אחרים? לכן יחיד לא יכול לעשות זימון. אבל בשלושה עושים זימון. למה? כי סוף סוף אתם שלושה שיכולים לקבל דעה של אחד. הבנת מה אני מתכוון? תראה לאיזה דור הגענו. במקום לכבד אחד השני, במקום לקבל... תורה אחת, עם אחד, נהיינו כאלה מפולגים, כאלה כל אחד ודעותיו, כל אחד ושגרונותיו, וכל אחד ופוסל טעור ופוסל טעור ופוסל טעור ועל זה פוסל טעור, וכל אחד חי באיזה בועה משלו, שאין פה כבוד אחד לשני. חוק אחד, אומר הקדוש ברוך הוא, סתם לצורך העניין, יש איזה מצווה בתורה. על המצווה הזאת קמים ורבים ולא, זה לא ככה, לא, זה כן ככה. אומר, אם על הקדוש ברוך הוא חולקים, מה, אנחנו לא נחלוק? אם היינו לא חולקים על הקדוש ברוך הוא, אם היינו מקבלים את החוקים של הקדוש ברוך הוא, היה נצור בליבנו של הקדוש ברוך הוא כל החוקים, לא היינו פה רבים אחד עם השני. לא היינו מבקרים אחד עם השני. אבל שאתה יכול לחלוק על דעותיו, על דעה אחת של יחיד, לכן הקדוש ברוך הוא זה יחיד, שאתה חולק עליו, איך לא נחלוק פה אחד על השני? אני אומר, תראה מה זה, אפילו דעה של הקדוש ברוך הוא, שאישה צריכה להיות אשת חיל. שלמה המלך כותב במשלה, למד אלף, כותב שלמה המלך, אשת חיל מי ימצא, רחוק מלינים אחר, בטח בלב בעלה, שאלה לא יחסר, גמלת אותו ולא רע, כל ימי חייה. כותב, איך צריכה לראות אישה? היום אתה אומר את זה לאנשים, נפגעים ממך. אתה אומר לה, יש לך אשת חיל בבית? לא, ברור שיש לי. פעם, קראת מה זה אשת חיל? לא יודעת, הבעלי לפעמים קורא אשת חיל. נו, את יודעת מה זה אשת חיל? זה לא רק לקרוא מילים, זה תפקיד של אישה בעולם כדי לזכות למשמעות הזאת בעולם, אשת חיל. זה אשת חיל. אז אתה מסביר מה, שאשת חיל, מה זה אשת חיל? מלא בו יוצאים או נפגעים. אז אני אומר, אם נפגעים מדעת הקדוש ברוך הוא, אם נפגעים מהחוקים של הקדוש ברוך הוא, אם נפגעים מהתורה של הקדוש ברוך הוא, איך לא ניפגע אחד מהשני פה שאנחנו הרי לא הקדוש ברוך הוא ואין לנו חוקים משלנו, אנחנו סתם ממציאים חוקים חדשים. יום שבת צריכנו איזה משחק, יש משחק שמשחקים, נקרא השם קוד. משחקים בבית עם הילדים, כולם.
והיה שם איזה חוק שנקרא ספר. אז זה אמר, מותר לעשות ספר? זה היה ספר, ספר. זה התחיל ויכוח, מותר. לקחנו את החוקים, האם מותר או אסור? תראה מה זה. חוקים של משחק. רמי, מותר אחרי הקינג אס או לא? לא, ברמי אבנים, אחרי ה-13 לא באחד. ואז זה בא, תראה, על משחק, חוקים מתווכחים. הוא אומר, למה? כי יש אחד שלא כפופים לו, אתה רוצה שני כפופים פה אחד לשני? ולזה אתה רואה את כל הטררם בחוץ, את כל השגעת, את כל השנאת חינם. למה? כי אין כבוד אחד לשני. תסתכל, אנחנו עכשיו בימי ספירת העומר, ירון. על מה אנחנו סופרים את העומר? אנחנו סופרים 7 כפול 7. כן? בסוד של הקבלה זה כנגד השבעה נקיים של האישה. אנחנו סופרים 7 נקיים ועוד 7, ככה 7 פעמים, ב-49. ואחרי זה אנחנו חוגגים את חג השבועות, כי אנחנו מתנקים לפני מתן תורה. זה עניין גדול, רשב"י מביא על זה באריכות, ועוד הרבה הרבה ספרים בעניין ספירת העומר בכלל, ועד חג השבועות כהכנה למתן תורה. וככה לסיום אני רוצה להגיד לכם איזה משהו ככה, שאולי ככה נפתח קצת את הלב. מיד אחרי זה תראו מה כותב דוד המלך. אף לא פועלו, אבלה בדרכיו הלכו. כן? תראה מה הוא כותב. מה זה אומר? תראה אותנו. אנחנו שומרים ספירת העומר, ברוך השם. לא עושים אירועים, יש כאלה צדיקים, עושים חפלות, רק עושים סיום מסכת לפני. יש כמה צדיקות וצדיקים כאלה. אבל תראה כמה אנחנו שומרים. לא עושים אירועים, לא חוגגים חגיגות. אפילו יש אנשים תמימים, שואלים, קשרים בתמימות, כן? יום הולדת, אפשר לשים מוזיקה לילדה ביום הולדת? מרן הבית עושה, מרן, הרב עובדיה כותב שכן. יום הולדת לילדה, עושים מוזיקה, כן, למה לא, לשם כך, כן. ותראה כמה אנשים שומרים. שומרים על היום הזה. שומרים על הימים האלה. אבל כשמגיע לבן אדם לחברו, הוא מקלל אותו, הוא רב איתו, הוא פוגע בו, והוא עם זקן. ואתה אומר לו, למה הזקן הזה? אתה דתי? הוא אומר, לא, ספירת העומר. אבל למה ספירת העומר? אין, זה ספירת העומר, ככה כולם סופרים. ואתה יודע למה סופרים? כן, תלמידי רבי עקיבא. מה קרה שם? לא עשו כבוד אחד לשני. לא, שלא עשו כבוד אחד לשני, אתה מגדל זקן, אתה יודע? ברור לזה מגדל רבנו. אבל עכשיו מה עשית? עכשיו בגללך צריך לספור, צריך עוד לגדל זקן. בגללך צריך להישאר עם הזקן עד שמתים. ולכן אסור לעשות אירועים בחיים. אתה גורם לעצבויות. אתה מעציב בני אדם. אז למה אתה סופר? למה אתה מגדל? למה אתה לא עושה שמחה? תראה איזה ימים, אנחנו לא עושים שמחות. כי לא עושים שמחה אחד לשני. מפה אתה לומד שהכל זה להיות בן אדם. תכבד. לא. למה? בזה נסיים. אין תמימות. אין עדותיך. ואין בדרכיו הלכו. לא רוצה ללכת בדרך הקדוש ברוך הוא. הדרך של הקדוש ברוך הוא יפה, היא טהורה, היא נקייה, היא כולה מוסר, ערכים, דרך ארץ. היא להוציא ממך את התוואים הרעים שלך. היא בית כיסא. ללכת להתרוקן כל היום. ואתה מה עושה? הכל חוץ מתורה. הכל חוץ מדרכיו. הכל חוץ מתמימות. אתה עם השם בן אדם, אתה כבר לא יודע להאמין בו, לא להאמין בו, איזה אינטרס יש לו. איזה אינטרס אין לו? למה הוא אמר לי? מה הוא מחפש ממני? זה דור שאיבד התמימות. זה דור שאיבד תמימות. אין תמימות בעבודת השם. אין תמימות בכלל. איבדנו את התמימות. היום ילדה בת 14, אתה מדבר איתה, היא אומרת לך, מה אתה מבין? מה שאתה יודע, אני שכחתי. אתה אומר, סבתא שלי בגיל 80 לא דיברה ככה. הייתה שומעת, מקשיבה, לומדת, מאזינה. איבדנו תמימות. ולכן, שאמרתי, על מה אני מדבר פה בבית הזה? אמרתי, אני מדבר על כל העניין שקשור לאדם לחברו, לאדם למקום. בשביל להצליח שהבית יהיה טהור וקדוש, צריך ללכת בדרכים של הקדוש ברוך הוא. אתה בכלל רושם את הבן שלך לבית ספר. איזה בית ספר אתה רושם אותו? איזה בית ספר, מתן? אם תיקח אותו לבית ספר שהוא חילוני, בית ספר חילוני, מה מלמדים? הכל רק לא תורה. הכל רק לא תורה. תורה. רק לא תורה. למה? כי תורה זה להיות בן אדם, תורה זה מוסר, זה כיבוד הורים, זה דרך ארץ. הם לא רוצים שנהיה בני תורה.
הם רוצים, אני, יש שיעור שאני מפחד לדרוש אותו. אולי יום אחד שאני אהיה זקן בימים, אני אדרוש אותו. באמת. כי זה שיעור שאחרי שאתה דורש אותו, זה או שיורידו אותך, או שיורידו אותך. אני אומר לך. וכשאני אומר יורידו אותך, זה המדינה עצמה. זה שיעור, אולי עכשיו יראו את זה כבר חפשו להוריד אותי, לא יודע. אבל אם היית יודע פרוטוקולים של מי שיסד את המדינה, הרי היו פה חרדים לפני זה. אנשים מסתירים את זה. שהיו פה חרדים גרים במדינה הזאת מאות שנים. הרמב"ן. מי לא? מרן הבית יוסף. הארי הקדוש. גרו פה בישראל. שמעת פעם שערבים רבו איתם? המוסלמים באו לקבל ברכה מהם. גרו פה חרדים לפני קום המדינה. מי שהקים את המדינה, כביכול הקים אותם על הגב של החרדים פה. יש דברים שאנשים לא יודעים. יש דברים שאנשים לא יודעים. לא יודעים. יש דברים שמסתירים מהעם. אתה מחר שולח את הילד שלך לבית ספר. חילוני, מה מלמדים אותו? בן גוריון, הרצל. מלמדים אותו את כל מי שהיה אנטי דת. שהיה נשוי לגויות ואכל שרימפסים וקלמרי. והבן שלך גודל לתומה הזאת. ואתה אומר, למה בן שלי לא תמים? למה יש לי בגיל 4-5 מתנהג כמו איזה משוגע בן 30? למה אין בו תמימות, אין בו את הפשטות, אין בו את הילד הטוב הזה? כי לא לימדו אותו להיות ילד טוב, תמים. לימדו אותו להיות אלים. לימדו אותו לריב, לימדו אותו להתחרות. לימדו אותו הפועל נגד ביתר, מכבי נגד הפועל. כן, הכניסו בנו את התחרותיות הזאת. הכניסו בנו להיות תחרותיים, לאכול פה אחד את השני. כתוב דור שבא בו משיח, כחיות האדם נהיה, וגרוע מהם. נהיינו כמו חיות, אחד טורף את השני. מה כתוב? סוף הדורות, מה כתוב? זאב גר עם כבש. למה? כי אנחנו אוכלים אחד את השני. עד שיגיע יום שנפסיק לאכול את השני. שהזאב והכבש יפסיקו לאכול אחד את השני. זה הדור שבא בו משיח. זאת אומרת, יש לי כוח עליך לאכול אותך, אבל אני ואתה חברים. היום זה הקטן רוצה לאכול את הגדול. המצליח רוצה לאכול את זה ש... אחד רוצה לאכול את השני. וגר זאב עם כבש. מתי זה דור שבא בו משיח? שיהיה אדם גדול ואדם קטן, והוא יגיד לו, אני ואתה אחד. אני לא מחפש לאכול אותך. איפה הם לומדים להיות בן אדם? בית ספר תורני. הילד שלך שומר על הקדושה שלו, על הצניעות שלו. היום הוא בן 15-16. מה שאני בגיל 17 חלמתי או רציתי לעשות בתור אדם חילוני, ילד בן 14 כבר שבע מזה. אנחנו רצינו בשביל זה לקבל איזו נשיקה בלחי. היינו עושים פורפרות. היום ילד בן 13-14 הוא כבר איזו נשיקה בלחי, איזו נשיקה בלחי. השלום שלום שלהם זה השם ירחם. פעם ההורים היו אומרים, לא, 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 מה, אתה אומר שלום? לא, בסדר, תחץ יד, אל תן נשיקה, מה זה נשיקה? מה זה הדבר הזה? היום מכירים שתי שניות, בחור ובחורה, נשיקות ולא בלחי. סתם, אין בושה. אז היום אתה, יש לך בית בן פורת יוסף, למה יש לך בית? הבית צריך להיות ביתו ומבצרו, מה זה ביתו ומבצרו? שהבית שלך יהיה בדבד לחכמים, שיהיה פה שיעורי תורה, להביא את הרב, לדבר פה דברי תורה. שהילדים שלך יראו דוגמה של תורה. שהמסך הזה ישמש אותך רק לשיעורי תורה. שהילדים שלך אף פעם לא יגדלו במסך הזה ויראו שטויות. אף פעם שלא יראו את כל השטויות שיש היום. היום אתה פותח כל מסך. איזה דברים יש במסך היום? שום דבר לא מוסרי, לא חינוכי, לא ערכי. אין שם שום כיבוד הורים, שום דבר. כל הסרטים, כל הסדרות, כל התוכניות, הכל זנות, הכל עירום, הכל אנטי דת, הכל רצח, הכל דם, הכל אלימות. הכל, הכל, הכל יחסה. אין שום דבר מוסרי. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, למה הבאתי לך בית? למה הבאתי לך ילדים? במקום ללכת בתמימות בדרך שלי? במקום ללכת בחוקות שלי? בעדותיו? במקום ללכת בדרכים שלי? זה מה שעשית? הבאתי לך ואתה הלכת נגדי? נתתי לך מתנות וזרקת לי אותם על הפנים? הבאתי לך בית, מה עשית מהבית? הבאתי לך מסך. הכל הקדוש ברוך הוא ברע. הנה, הביא מצלמות. אחד מצלם עם זה שטויות, אחד מצלם עם זה שיעורים. למה הבאתי לך את זה? הבאתי לך מסך, תראה, יש לך כבר מסך, תראה בו שיעורים. פתח לילדים שלך דברים, תכנים חינוכיים. כל דבר ודבר. הבאתי לך כיסא. לא שכולם תתבטל עליו ורק תוכל. שב תלמד תורה. תעשה לך בית, בית הכיסא. בית שיהיה לך כיסא לשבת ללמוד בו.
כמו שיש לך שירותים בשביל לרוקן את הפסולת, יש לך גם תורה לרוקן את הפסולת שבנפש שלך. בשביל זה הבאתי לך את זה. לכן שבחרתי היום בחנוכת בית פה אצל משפחת מחלוף היקרה, על מה לדבר אמרתי קופיות יוטט. אשריתם ימי דרך, הולכים בתורת השם. לך עם הקדוש ברוך הוא בתמימות. לך עם השם בתמימות, לא עם בני אדם, עם הקדוש ברוך הוא. ושתמיד תמיד תמיד דרכנו יהיה ישרות. נלך בדרך השם יתברך. נקיים את כל מצוותיו ואת כל חוקותיו נשמורה. ושהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לנחת מכל יוצא חלצנו. ויזכה לפרי בטן את אייל וליטל בעזרת השם עוד השנה. לזרע של קיימה. שבעזרת השם כל אשר נעשה נצליח. ונצליח להיות ישרים עם בני אדם. טובים בני אדם. שבעזרת השם בזכות, בגלל השנאת חינם נחרב הבית. בזכות אהבת חינם ייבנה הבית. וכל עוד אנחנו מגדלים זקן בספירת העומר. וכל שנה מגדלים עוד פעם זקן בספירת העומר. זה כי אנחנו לא מכבדים אחד השני. אנחנו נפסיק לגדל את הזקן הזה לשם הספירה. נגדל אותו לשם החסד, התארה, הקדושה. נגדל אותו שנכבד אחד השני. שלא בגלל שצריך עכשיו להתאבל וצריך לבכות וצריך להיזכר על אותם 24,000 שלא כיבדו אחד השני. שנכבד אחד השני. שנעשה כבוד אחד לשני. שנדע להכיל אחד השני. שנראה בעין טובה אחד השני. שנסתכל על ה... הנה הוא בסך הכל, הוא בא. הוא ניסה, הוא היה. אני אגיד לכם משהו אחד אחרון. הייתי בשיעור תורה לא מזמן. הגעתי לשיעור, יצאתי מהבית, שמתי דלק לשיעור, אני לא נוסע, אני לא בסלי, אני לא נוסע על טנק ריק. דרשתי 25 דקות, רציתי להישאר שם שעה, אבל ביקשו ממני לסיים, היה שם תפילה, אמרו לי, "ציים, ציים, סיימתי." אחרי שסיימתי, הלכתי. אמרתי למזמינים, אני באמת רציתי לדבר 45 דקות, 50 דקות. אני בהזכרה נוהג בין חצי שעה ל-40 דקות, לא יותר. רציתי לדבר, אבל הם רצו לעשות כנראה ערבית, היו עייפים, האבלים. לא יכולתי, זה שלהם. אדם נכנס למקום מסוים, צריך לבית המקום. לא לפי מה שאתה עושה, מה שהם עושים. אתה נכנס לאיזה טרמפ, לאוטו של מישהו. מה תגיד לו? שים לי את המוזיקה שאני רוצה, אל תשים את זה, זה אסור. מה, אתה תכתיב לי איפה אצלי למה לעשות? אתה רוצה להכתיב צא מהאוטו, תכתיב לעצמך, לא אצלי. אצלי תנהג כמו שאני נוהג, לא מתאים לך, אל תבוא, אל תעלה, אל תהיה. אל תהיה חצוף אז פנים. טוב, התקשרו לרבי אברהם, אנחנו רוצים שיעור חוזר. אין בעיה, מה קרה? הרב היה רק 20 דקות. אמרתי, קודם כל הייתי 25 חצי שעה. שתיים, לא, אנחנו רוצים שיעור חוזר, אם לא, אוי ואבוי. מה קרה? אנחנו נלך, נעשה... אבל מה קרה? מה לא דרשתי? לא נתתי את הלב. יש כאלה דרשנים מדברים ככה לאט. לאט. ככה כתב הבית יוסף. והבית יוסף כותב, הוא בשעה מדבר את מה שאני באוטוסטרדה שלי, מדבר 10 דקות. ולא שהוא, אני פחות יותר ממנו. הוא הרבה יותר חכם ממני וצדיק. רק אני ב... 10 דקות מספיק חצי שעה, טק, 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 טק. אז לא תגידי לעצמך, הוא בא, הוא השקיע, הוא התאמץ, הוא רצה להישאר, לא באשמתו הוא הלך. הוא דרש, דרש מהלב, אני חושב שהתרגשו, הוא לא הפסיק לדבר, הוא נתן בראש, הוא באמת נתן מהלב, לא מרח, כל מיני שטויות, דיבר לעניין. לא, ככה וככה. זה אנשים שנהיו, אנשים נהיו רעים. רעים, רעים נהיו אנשים, רעים ברמה שאי אפשר לתאר אותה. לא רואים בעין טובה שום דבר, רואים הכל בעין רע. אתה נכנס אליו למוסך, האוטו יוצא עם שריטה קטנה, הוא אומר לך, זה לא היה, פתח את המצלמות. והוא לא רואה שום דבר, לא קרה כלום. אין בעיה, הוא אומר, אתה לא מודה שטסת את זה פה במוסך שלך? לא. סיפור מקרוב. פוסט שלם, עובדים כלים צמודים לזה, סורטים רכבים, טה-טה-טה-טה. המוסך הזה בארבעה שבועות סגר את המוסך. פוסט חולני שאדם משם על מוסך מסוים באזור המרכז. והוא אומר, איזה מטומטם אני, הייתי צריך להגיד לו, אוקיי, נשרט לי, אני אעשה לך פחחות, אני אשלם לך גם סכום של כסף. איך אומר הבן ישחי בחוקות אנשים? אל תעס לך אויב אחד, אפילו יש לך 1,000 אוהבים. 1,000 אוהבים אותך. זה לא יוסיף לך ולא יטיב איתך, כמו ששונא אחד שיכול לעשות לך רע, ייקח לך את כל 1,000 אוהבים.
שונא אחד יהיה עליך, אלף אוהבים לא יעזרו לך. כמה רוע יש באנשים. שהבית הזה לא יהיה רוע כזה. תמיד תראו בעין טובה אנשים. גם אתם בעל ואישה לראות בעין טובה אחד את השני. שהאימא שלכם הצדיקה, האימא שלכם היקרה, תרבה נחת, שיהיה לה אושר גדול. אימא שמקדישה את כל חייה לילדים. האח המתוק הזה. גם חמו האהוב בני. חמו האהוב בני. שוקל לחטוף אותו לבקש עליו כופר. נראה כמה יתנו עליו. שיהיה לכם תמיד ברכה והצלחה. היה לי כיף לפגוש פה את כל החבר'ה המתוקים שככה אוהבים ומכבדים את המשפחה. שנבשר בשורות טובות, שנהיה אנשים טובים, שנראה טוב אחד בשני, שנפעל טוב אחד למען השני, שנעשה טוב אחד למען השני. וזה יהיה בעצם מהות חיינו, להטיב ולעשות טוב. שנברך תמיד הטוב והמטיב. שבעזרת השם כל משפחת מחלוף היקרה, תרבה נחת, ששון ושמחה בעיקר, וישאר הבית הזה תמיד כל ששון וכל שמחה, ובעזרת השם תמיד יהיה פה, תמיד יהיה פה, תמיד תמיד תמיד, הנחת ישאר הבית הזה והשלווה, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך באים תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.